מה ברגליים? הולכים הולכים. ומה בראש? כובע חופשי. מתחת חושבים על כל מיני דברים די חשובים. ומה בלב? שמחים או עצובים? ובבטן מה? צבעים או רעבים? מה על הטוסיק? יושבים יושבים. ובאוזניים מה? שומעים. מה? מה שבפה משמיעים. כגון? שבגרון באנגינה חולים חולים. או כגון שבאף מתעדשים. אבל מה בידיים? מה עושים? בעת אוחזים וכותבים. מה? למשל, מה ברגליים? הולכים הולכים. ומה בראש? Ha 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 ha!